כמו שחלקכם יודעים, אני עובד על ספר חדש שקוראים לו מחובר, שמבוסס על מעשה מחכם ותם של רבי נחמן. הספר מחובר, הוא מדבר על איך להגיע למצב של סיפוק, הצלחה, שמחה בעבודה שלנו ובחיים שלנו, ומה מפריע לנו לחיות בצורה הזאת. אנחנו לומדים שם מהתם, עצות נפלאות מהתם, וגם כמובן לומדים מהחכם, <laughs> הרבה פעמים את ההפך מזה. והנקודה שאני רוצה לדבר עליה היום, מתוך מחובר, זה את מי אנחנו מענישים כשאנחנו לא מחוברים בעבודה, את הבוס או אותנו. הנקודה הפנימית, פודקאסט עם רן ובר. הרבה מאוד אנשים מגיעים לעבודה, מסמנים וי ומעבירים את היום בקריאת אימיילים בעשיית המינימום שהם יכולים למשימות שנדרשים בהם ומחכים לסיים את היום וללכת הביתה במרכאות לחיות את החיים. והשאלה היא, אם אנחנו חיים ככה, בעצם את מי אנחנו מענישים? ואם אנחנו מענישים, עם מרכאות או בלי מרכאות את הבוס שלנו, שהוא מעצבן, משעמם, נותן לנו עבודות שאנחנו לא רוצים לעשות, או שאנחנו בעצם פוגעים בעצמנו. למה אנחנו פוגעים בעצמנו? אם כן, אם זה, אם זה, אם זה, מה, ש... אם זה מה שאנחנו מבינים, אז למה אנחנו פוגעים בעצמנו? על זה אני רוצה לדבר ולהרחיב היום קצת. אז קודם כל צריך לדעת שהמספרים הסטטיסטיים הם קצת עגומים. בארצות הברית מדובר על מעל 84 אחוז. של אנשים שמרגישים מנותקים מהעבודה שלהם, הם באים לעבודה, כנראה שהם עושים גם את מה שמבקשים מהם, אבל הם מרגישים מנותקים ממה שקורה במקום העבודה, וביפן זה מעל 90, מ-93-94 אחוז. בארץ אני לא יודע מה הסטטיסטיקות, אבל אנחנו הרבה פעמים אוהבים לחכות את ארה״ב. אז יוצא שאחוז האנשים שמנותקים בעבודה הוא אדיר. והשאלה מי מפסיד מזה, אז קודם כל כמובן שבעלי עסקים מפסידים, ככל שהעובדים שלך פחות מחוברים למה שהם עושים, אתה מפסיד בתור בעל עסק, העבודה היא פחות אה, פרודקטיבית, פחות יצירתית גם, במבחינה אה, קריאטיבית פרודקטיבית, הרבה, הרבה הרבה פחות, זה דבר שאף בעל עסק לא רוצה שיקרה, עובדה שזה קורה, אבל מי ש... כל בעל עסק שיכול לצמצם את זה, כמובן שיעשה כל מה שהוא יכול כדי לצמצם את זה, ויש... יש ניסיונות כן לשתף את העובדים יותר במטרות של החברה ויותר לתת להם תמריצים כאלה ואחרים. אבל אני לא רוצה לדבר רגע על הבעל של העסק או על החברה, אלא עלינו, בתור עובדים, בתור אנשים שהולכים לעבוד או ללמוד, והשאלה היא אם אנחנו מרגישים מחוברים או מנותקים. עכשיו, עוד, עוד הקדמה. שצריך להבין שאצל רובנו רוב שעות הערות הן בעבודה. בעבודה או במקום הלימוד. זאת אומרת, אם בן אדם ישן בין 6 ל-8 שעות, נגיד, נגיד שהוא ישן ונח וכדומה, נניח 8 שעות, אז כמה שעות נשארות לו ביום? נשארות לו 16 שעות. בתוך ה-16 שעות האלה, רוב האנשים עובדים או לומדים מעל 8 שעות. יש בזה אוכל גם, עוד ועוד דברים, אבל נניח 8 עד 10 שעות לפחות. עכשיו בן אדם נמצא 10 שעות בעבודה. הוא אפילו שעה בדרך לעבודה, 8 שעות בעבודה ושעה חזרה מהעבודה, והוא מרגיש המנותק. מה זה בעצם עושה לו? מה זה גורם לנו? כשאנחנו נמצאים במקום ומנותקים ממה שקורה שם. מה זה עושה לנו בנפש? אז יכול להיות שבן אדם אומר, טוב, מה אתה רוצה? אני בסך הכל אני מעביר את היום, אני... בא בבוקר, איכשהו מעביר את היום, עושה קפה, עושה זה, מדבר עם ההוא, עושה איזה פגישה, שני אימיילים חשובים לעבודה, עוד עשרים אימיילים זה סתם שטויות, מסתכל באינטרנט, הולך לפה, הולך לשם. העברתי את היום, מה... בערב אני מגיע הביתה, אני אוכל משהו, מדבר עם אשתי, עם הילדים, נח, קורא, רואה משהו. מה הבעיה בזה? אז זה קודם כל שאלה שאני מציע לכל אחד ואחת לעצור רגע פה את מה שאתם שומעים, בין אם לעצור פיזית, או לעצור במחשבה ולהגיד לעצמנו, האם יש פה בעיה? האם יש פה בעיה שנניח ואני הולך לעבודה ומרגיש מנותק, או הולך ללימוד ומרגיש מנותק, האם יש פה איזה בעיה בכלל? או שככה זה ככה כולם, ומה לעשות? הנה, אמרת בעצמך, 84 אחוז, זה רוב דה רוב, זה רוב אדיר. אז בעצם מה שקורה זה שאנחנו אה, מזיקים לעצמנו בזה. אם רוב שעות תיירות שלי אני הולך לעבודה שאני לא מחובר אליה, אז רוב שעות תיירות שלי אני לא מחובר. אז עכשיו, ישר מישהו יכול לקפוץ ולהגיד, אוקיי, אז מה אני עושה? נניח שזאת היא המציאות. לא בטוח שזאת המציאות, אבל נניח שזאת המציאות. <laughs> מה אני עושה עכשיו? אין לי ברירה. אז באמת יש שתי ברירות, ואנחנו נדבר עליהן בלי נדר בפודקאסט אחר. והברירות האלה הן, אחד, לעשות את מה שאתה אוהב, ושתיים, לאהוב את מה שאתה עושה. אז אני אז אגדיר את זה ממש ממש בקצרה. לעשות את מה שאתה אוהב, זה אומר שאם המקום שאתה נמצא בו הוא לא מתאים לך, זה לא מתאים לכישרונות שלך, זה לא מתאים לשאיפות שלך, אז למרות הפחד ולמרות הקושי לראות איך אני עושה את מה שאני אוהב, זה יכול להיות בצורה הדרגתית או בצורה מיידית. יש כאלה שמתפטרים מהעבודה והולכים לעשות משהו אחר, יש כאלה שמתחילים לפתח אחרי הצהריים בערב, או במקביל, את הדברים שהם באמת רוצים לעשות, עד שהם עוברים לזה. ויש אפילו כאלה שעושים גם וגם. אז זה, לעשות את מה שאתה אוהב. ויש גם אפשרות לאהוב את מה שאתה עושה. לראות איך אני מוצא את החיבור בתוך מה שאני עושה, בתוך היום-יום שלי, איך אני רואה את המקום הזה שבו אני מתנתק, ובוחר לחזור. ולהבין שכל מה שעובר עליי, זה לא משהו... Euh, euh, מנותק ואקראי, אלא הכל זה רמזים מהשם יתברך לחבר אותי לטוב שלי, לחבר אותי לאמת שלי. וכשאני מתנתק, אני פשוט מפספס את היום, מבזבז את היום. בא אליי איזה מישהו ואמרתי לו, תגיד, אתה יכול לחתום על הימים שלך? הוא אמר לי, מה זאת אומרת? אז אמרתי לו, אומרים על אברהם אבינו, שהוא בא בימים, ש... זאת אומרת שכשהוא נפטר מן העולם, הוא בא ואמר, הנה, הנה הימים. כל הימים שלי הם טובים וארוכים, כן? הצדיקים אומרים, יום, יום ארוך, יום מלא טוב. יום שבו הייתי נוכח, יום שבו פעלתי את מה שאני צריך לפעול. אז אמרתי לו, אתה יכול לחתום על הימים שלך? הוא אמר לא ממש. ואז התחלנו לעבוד על זה, לראות איך הוא יכול, ואז הוא בא אליי שבוע אחרי זה, אמר לי, השבוע היה לי כמה ימים שממש יחדתי לחתום עליהם. והוא סיפר לי מה זה, בין אם זה היה בעבודה, בין אם זה היה בקשר עם אישתו והילדים, אבל הוא לא היה שם. האם אנחנו יכולים לחתום על הימים שלנו? להגיד, הנה, זה יום, הנה עוד יום. ואם לא, אוקיי, לא להיבהל. איך אני עושה עכשיו איזה מהלך של תנועה, טרנזישן, מהמקום שבו אני נמצא, לבין מקום שבו אני יכול לחתום על כל אחד מהימים שלי. ומה מפריע לי בזה? דבר שיכול להפתיע הרבה אנשים זה שהם אומרים, טוב, אני לא... עדיף שאני אשאיר את זה בתוך עצמי. לא, דבר על זה עם הבוס שלך, דבר על זה עם אשתך, דבר על זה עם חברים טובים, דבר על זה עצמך. דבר על זה עם אנשים יתברח, מה קורה פה? למה אני נמצא בצורה מנותקת כזאת? למה אני חי חיים ליד החיים? למה אני לא עושה את מה שאני מאמין שאני צריך באמת לעשות? ואת מי אני מעניש בזה שאני מנותק? תבדקו עם עצמכם, תשאלו את עצמכם. זה לא תשובה שאמורה להגיע מבחוץ, אני לא אמור לענות עכשיו אם אתם חושבים שעוד דקה אני אענה על זה, אני לא הולך לענות על זה. זה לא בגלל שאני לא רוצה, כי זה החיים שלכם. זה אחריות שלכם על החיים שלכם. ואני אומר את מה שאני אומר פה, לא חס ושלום כאיזה מוסר או נזיפה, להפך. כי זה משהו שאנחנו נתעורר לטוב שלנו. להבין שהחיים, כל עוד שבן אדם נמצא בתוך העולם, לכל יום יש משמעות. כל יום יש עניין בו, ב, ביום... ביום המיוחד הזה, האריזל אומר שכל יום יש צירופים חדשים ומופלאים, ורבנו אומר את זה בתורה ער"ב, הימים בקולו תשמעו, שיום המחר הוא יום אחר לגמרי, שכל יום יש לו את העניין של מה אני צריך לעשות היום, דווקא היום. אז לראות איך אני יכול להיות מחובר היום, איך אני יכול למצוא. ועוד דבר, לגבי חיבור, הרבה אנשים, הם, המושג להיות מחובר יכול להלחיץ אותם ולהפחיד אותם. כי הם מרגישים, נגיד, 5% חיבור, או 12%. וכשהם שומעים על המושג הזה, להיות מחובר למה שאתה עושה, להיות מחובר למקום שלך, אז הם אומרים, איך אני אגיע מ-12% ל-100% בבת אחת, ברגע אחד? אין לי מושג. והתשובה היא, האם אתה יכול להגיע מ-12% ל-13%? האם אתה יכול להתחבר טיפה? לפעמים הלחץ מלהתחבר, הוא מונע את החיבור שלנו. אז איך אני מתחבר עוד קצת? איך אני מרפה לרגע ומסתכל, מה אני יכול ביום הזה לעשות בצורה יותר מחוברת? להיות יותר נוכח שם? יש פה איזו משימה שביקשו ממני, איך אני פה, ואיך אני פחות בורח להסכי דעת, טלפונים, אימיילים. התעסקות עם חיצוניות. בטווח הקצר, זה נראה כאילו שזה מביא לי איזושהי הקלה. הו, oh, הנה, התעסקתי עכשיו באיזה משהו שהסיח את דעתי מהיום שלי. אבל ברגע שזה נהיה כרוני, עוד יום כזה ועוד יום כזה ועוד יום כזה, זה מרחיק אותי מהטוב שלי, מרחיק אותי מהמטרות שלי, מרחיק אותי מהשמחה שלי. ואז אני אומר, אין מה לעשות, ככה זה בעבודה. זאת לא האמת. ככה זה בעבודה עליי כרגע. ואפילו אם תגידו ככה זה בעבודה בשביל רוב האנשים, זה לא אומר שזה מה שצריך להיות לכם. אתם יכולים לבחור. אתם יכולים לחפש את החיבור שלכם. כפי שאמרתי קודם, אפילו עוד מעט טוב, עוד מעט חיבור, זה דבר אדיר, זה כל כך חשוב. והרבה אנשים שהאמינו שאין מה לעשות, שככה זה החיים, וניסו משהו אחר. ולא ויתרו על הטוב שלהם, לא ויתרו על, החו... על, על החוויה הזאת של החיבור שלהם, והלכו על זה, מה שנקרא, חיים חיים אחרים לגמרי היום. ואם מסתכל, מצטע, אתם מסתכלים עליהם מהצד, אתם אומרים, הבן אדם הזה בטח, <laughs> זה בן אדם שתמיד היה מחובר למה שהוא עושה, זה לא כמוני. יכול להיות שהוא בדיוק כמוך. רק שבשלב מסוים תפס את עצמו ואמר, אני לא מוותר על החיים של עצמי. אני רוצה לבחור בטוב, אני רוצה לבחור בחיים, אני רוצה לבחור בעשייה שאני מחובר אליה. בעשייה שאני מרגיש משמעות במה שאני עושה. ואם זה נראה לכם עכשיו דיבורים גבוהים כאלה ותיאורטיים, שמתאימים לכל מיני גורים ורבנים גדולים ואנשי עסקים אדירים וכל מיני כוכבי על, זה לא, זה החיים שלכם. חיים של כל אחד ואחת מאיתנו. הם יכולים להיות משמעותיים. יכולים להיות לנו חיים שבהם אנחנו כל יום עושים משהו ומרגישים, יש פה משמעות. יש פה טוב. וזה לאו דווקא קשור לכסף. זה לא אומר שכשבן אדם מרוויח הרבה כסף אז פתאום הוא מרגיש חיבור. ממש לא. אני יכול לספר על עצמי שכשהייתי בסטארט-אפים, בעולמות ההייטק, הרכשתי נורא. הייתי קם לעוד יום נורא ועוד יום נורא. ממש סבלתי. לא כל הזמן, היו הרבה סחי דעת, אבל... הרבה מאוד סבלתי שם. סבלתי כי... כי לא הייתי מחובר למה שאני עושה. לא הבנתי את זה בכלל אפילו. חשבתי, מה, מה אתה רוצה? מה... עוד באתי לעצמי בטענות, מה אתה רוצה? תראה, הכל מצליח, הכל קורה, אתה מרוויח מלא כסף, מה הבעיה? אבל הבעיה היא, האם אתה מחובר או לא למה שאתה עושה? האם זה מה שאתה עושה או לא? ולפעמים בן אדם מנסה משהו אחר, הוא מגלה שזה גם לא בדיוק, ואיזשהו מסע של דיוקים, לראות מה הסיפור שלי, מה העניין שלי. אז אל תוותרו על החיבור. חפשו את החיבור, או במקום שבו אתם נמצאים עכשיו, או שאולי הרצון שלכם הוא כבר ברור לכם שזה צריך להיות משהו אחר, ואז אתם צריכים לשנות גם את הדבר החיצוני. העיקר להבין ולזכור, הזמן שלי הוא לא אינסופי. אנחנו כולנו נמצאים פה בעולם לזמן מסוים, ובזמן מסוים הזה אנחנו צריכים, לראות, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מחוברים לעשייה שלנו, ואיך לעשייה שלנו יש משמעות בעיניים שלנו. שנזכה לחיבור, שנזכה להרגיש מחוברים למה שאנחנו עושים, לחיות שם ולהיות שם באמת, ולא לוותר על החיים שלנו.